והיא מספרת שכשהייתה בחורה צעירה, היא ממש התביישה מהזקן הזה. כי כמו שאתם מבינים, כולם כל הזמן מסתכלים עליו. הרופאים שקלו את הרגליים שלה, והסתבר שהמשקל שלהן יותר מ-90 קילו. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, מה קורה? ממש אהבתם את הסרטון הקודם על האנשים הכי מיוחדים בעולם. ועכשיו אני רוצה להראות לכם גם דברים ממש מעניינים. אנשים עם חלקי גוף הכי גדולים בעולם. מי שעוד לא ראה את הסרטון הקודם, אני משאירה לכם את הקישור כאן למעלה, וגם בסוף הסרטון. ועכשיו מתחילים. ככה נראה הסנטר הכי גדול בעולם. לגבר הזה קוראים צ'אנג דו והוא גר בסין, ואם חשבתם שהוא נולד עם סנטר כזה, זה לא נכון. כשהוא רק נולד, היו לו הפנים הכי רגילות בעולם, כאילו לא משהו יוצא דופן, עיניים, אף, סנטר רגיל. היו לו גם חיים רגילים, הוא למד בבית ספר, התחתן, התקדם בקריירה, ופעם כשהוא היה בן 42, הופיע לו חצ'קון על הסנטר, והוא לא היה עובר. צ'אנג דו ממש נלחץ, הלך לרופא, אבל הרופא אמר שזה לא דלקת, שהכל בסדר, רק יש לו גידול קטן, אבל זה לא מסוכן. והכי מבאס היה שהגידול הזה המשיך לגדול. הסנטר של צ'אנג כל שבוע היה מתנפח, ובסוף זה הגיע למצב שהוא התחיל להתבייש לצאת מהבית. כי אנשים כשהיו רואים אותו ברחוב היו נבלים, היו כל הזמן מסתכלים עליו, והוא אפילו התפטר מעבודה והתחיל להעביר את כל הזמן בבית. הוא המשיך לחפש דרכים להתפטר מהסנטר הענק שלו, ומצא כירורגים שהיו מוכנים לעשות לו ניתוח. רק הבעיה שהניתוח הזה עולה המון כסף, כמה עשרות אלפי דולרים, ולא היה לו את הכסף הזה. ועלה לו רעיון להציע לחברות גדולות לעשות פרסומת על הסנטר שלו, להשתמש בו בתור שלט. הוא הציע להם לעשות קעקוע שישאר על הסנטר עד לניתוח. ואתם יודעים מה הכי טוב בסיפור הזה? שלמרות שצ'אנג היה עובר תקופה קשה, הוא לא הרים ידיים והמשיך לחפש פתרונות, ואפילו הוא ניסה להתייחס למה שקרה לו בצחוק. והנה התגובה מהסרטון הקודם. אם אתם גם רוצים לנסות שהתגובה שלכם תופיע בסרטון הבא, תירשמו לערוץ הזה, תירשמו לערוץ הראשי שלי, תפעילו את הפעמון ותשאירו לי תגובה למטה. ותגובה אחת מהסרטון הזה תופיע בסרטון הבא. יאללה, ממשיכים. לאישה הזאת קוראים מנדי סלרס, ויש לה את הרגליים הכי גדולות בעולם. וכל שנה היא שוברת את השיא שלה, כי הרגליים שלה ממשיכות לגדול. היום האורך של כף הרגל שלה יותר מ-40 סנטים, הקוטר של השוק 90 סנטים, חוץ מזה רגל ימין יותר קצרה מרגל שמאל ב-13 סנטים, וכף הרגל הפוכה ב-180 מעלות. הרופאים שקלו את הרגליים שלה, והסתבר שהמשקל שלהן יותר מ-90 קילו. ורק תחשבו, צריכה לסחוב את כל המשקל הזה כל יום. אני שוקלת פחות מ-90 קילו, פחות בהרבה, ומנדי לא יכולה ללכת בלי קביים. ורק תחשבו עד כמה היא חזקה. היא צריכה להחזיק את המשקל הזה בידיים שלה. כשמנדי רק נולדה, הרופאים כבר ראו שיש לה את הבעיה הזאת. הם אמרו להורים שהתינוקת לא תוכל להישאר בחיים יותר משבוע. אבל בעוד שבוע לא קרה כלום, וגם בעוד חודש הכל היה בסדר, ובסוף אחרי כל הבדיקות, הרופאים הבינו הבריאות של הילדה בסדר גמור. רק יש לה את המחלה הזאת, חוסר פרופורציה של רגליים, ואי אפשר לעשות עם זה שום דבר. והיום מנדי כבר בת 36, וכל מי שמכיר אותה אומר שהיא האישה הכי אופטימית בעולם. היא אומרת לכולם שלא צריך לרחם עליה, כי היא לא יודעת איך זה לחיות עם רגליים רגילות, והיא התרגלה לחיים עם הרגליים הענקיות שלה. אבל בכל זאת מנדי ממשיכה לחפש דרך לעצור את הגדילה של הרגליים. האמת, פעם רופאים הציעו לה לקטוע אותן, אבל היא אמרה שזה רעיון משוגע וזה לא פתרון בכלל, כי אז היא לא תוכל ללכת וזה יהיה הרבה יותר קשה. תנוחי האוזניים הכי גדולים בעולם יש לקלו קאבי, לגבר מהוואי. הוא ממש אוהב לשדרג את הגוף שלו, ויחסית לא מזמן הוא נכנס לספר השיאים של גינס כבן אדם עם התנוחים הכי גדולים בהיסטוריה. הוא הצליח להכניס בתנוחים שלו טבעות בקוטר של 10.5 סנטים. 10.5 סנטים, וואו! זה באורך כזה! אין לי אפילו הגילים כל כך ארוכים. ותקשיבו, עכשיו הבנתי שדרך טבעת כזאת אתם בקלות תוכלו להכניס יד, וגם לא בלי להיתקע. קאבי אומר שהוא מכור לשדרוגים בגוף. יש לו קעקועים בכל הגוף, רק על הראש שלו יש כמה עשרות פירסינגים. הוא גם עשה ניתוח כדי שיהיו לו קרניים מסיליקון על המצח. הלשון שלו מפוצלת לשני חצאים, ממש כמו לנחש, וזה אפילו נשמע מפחיד. וגם הוא הסיר שיער מהראש, ובמקום השיער עשה שוב פעם קעקוע, וגם הכניס קוצים מברזל. אבל אתם יודעים מה הכי מעניין? למרות שמהצד אנשים שעושים דברים כאלה מהצד נראים קצת
קצת לא סטנדרטי, הם אנשים ממש נחמדים וטובים. לפחות כל מי שאני מכירה היו אנשים נפלאים, עם לב ענק, אנשים שתמיד היו מוכנים לעזור. היו לי כמה ידידים גם בלטביה, איפה שנולדתי, וגם פה בארץ. בדרך כלל לאנשים יש 7 חוליות בצוואר, אבל לפו פנג ג'ו יש יותר. יש לו 10 חוליות, וזה עושה את הצוואר שלו הכי ארוך בעולם. אבל זה לא רק עושה את המראה שלו קצת לא סטנדרטי. החוליות המיותרות ממש מפריעות לו בחיים. הן לוחצות על העצבים, וזה עושה לו כאבים מטורפים. חוץ מזה, פו מספר שכבר נמאס לו מתשומת לב, מתשומת לב מיותרת, כי כמו שאתם מבינים, כולם כל הזמן מסתכלים עליו. וזה לא נעים. אבל יחסית לא מזמן, המשפחה שלו הצליחה לאסוף כסף לניתוח. הניתוח הזה עולה כמה עשרות אלפי דולרים, אבל היו המון אנשים שהיו מוכנים לעזור לו, ועשו תרומות למשפחה כדי שפול לא יצטרך לסבול. בדרך כלל, שפם וזקן אנחנו רואים על פנים של גברים, אבל לפעמים, במקרים נדירים, גם לנשים יש שר על הפנים, ואני לא מתכוונת לגבות כמובן. יש בנות עם שפם, והן כל הזמן משתדלות להתפטר ממנו, ובמקרים עוד יותר נדירים אפשר לראות אישה עם זקן, אבל זה ממש נדיר. וזקן של אישה הכי ארוך בעולם יש לוויין ווילר. האורך שלו מגיע ל-25 סנטים, וזה אורך כזה. והיא מספרת שכשהייתה בחורה צעירה היא ממש התביישה מהזקן הזה. כשילדים בבית ספר ראו שיש לה שיער על הסנטר, הם התחילו לצחוק ולעשות לה חרם, והיא התחילה להתגלח כל יום בדיוק כמו שגברים עושים את זה בבוקר. ופעם בשנת 1993 נמאס לה לעשות את זה. נמאס לה להילחם בזקן המשוגע שלה. והיא אמרה, אוקיי, בסדר, אם זה חלק של הגוף שלי, אז שיהיה. היא קיבלה את השוני שיש לה, והמשיכה לחיות חיים רגילים, כמעט רגילים. כי כמו שאתם מבינים, היא תמיד הייתה מושכת תשומת לב. היא מספרת שעם הזמן היא התרגלה גם לזה, וכשהיא התבגרה, אנשים כבר לא היו צוחקים עליה. לפעמים היו מבקשים להצטלם איתה, אבל לא בקטע רע. הם לא רצו לפגוע בה, הם פשוט רצו להצטלם עם אישה מיוחדת כזאת. והסיפור הזה גם נותן המון השראה. לפעמים אנחנו לא מרוצים מהמראה שלנו. לפעמים נראה לנו שאנחנו שמנים מדי, או יש לנו אף גדול, או שיניים לא מספיק ישרות או לבנות. אבל האישה הזאת אומרת שהכי חשוב זה לאהוב את עצמנו. לאהוב גם את השוני שיש לנו, כי כל אחד מאיתנו שונה, וצריכים לדעת להעריך את זה, כי הכי חשוב זה מה שיש בפנים. אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון, שהיה לכם מעניין, ובואו תכתבו בתגובות מה השוני שלכם. אני גבוהה מאוד, ממש כמו ג'ירפה. ויש לי גם צלקת ענקית על העורף. ואם מישהו זוכר איפה קיבלתי אותה, גם תכתבו בתגובות. בואו נראה מי עוקב אחריי כל כך הרבה זמן. וגם תירשמו לשני הערוצים שלי, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!